טבלאות מאוד חשובות, מתבססות על זוהר, תכף נראה מה הזוהר אומר, הוא מסביר, לפי הזוהר, שבאמת מלחמת גוג ומגוג, השור שלהם פלישתים, אשר פלישתים, הפלסטינאים, שהם הקליפה שלהם, ומה שהזוהר אומר, הזוהר מתייחס לזמננו, כפי שאומר, שדוד המלך ראה את העתיד, והביא את המלחמה עם הפלישתים בעתיד, שברור שהפלישתים היום זה הקליפה שלהם, בעצם זה שהם נמשכים למקומות האלה, לעזה. כל זה ספר שעשינו ויעשה בהרבה מטרות, באמת שמביא את כל המאבק בין הפלישתים לישראל לנוצת הדורות, באור הדרש והסוד, משמעותו לתקופתנו. מאוד מעניין דברים שכולם מבוססים בהרבה זוהר, ומסביר לנו את כל המאבק שלנו לפלישתים, כמו שליפות ים. כל זה מה שמעניין ביותר, שמהזוהר יוצא בפירוש, שמלחמת גוג ומגוג, זה קשור לפלישתים, לפלסטינאים, והם בעצם שמעוררים את השנאה של ישראל, של שכל 70 אומות העולם לישראל, גוג ומגוג זה אומתי ה-70, ידוע, וזה כמובן, זה מה שהם מעוררים. כן, נראה דבר ראשון, דברים מעניינים, ונראה טבלה מאוד משמעותית ואקטואלית. אם כן, סוד פלישתים, זה הספר שכתבנו, אפשר להשיג אותו במדורה חדשה, עם כריכה אהבה. ונראה פה את הדברים המעניינים שהזוהר אומר. אם כן, הזוהר אומר את הדברים האלה. זה הרמית קירון לפלש יצורה, תהילים קופחת יוטד. יאוף אחי די מירך, כיסתה כדה ואמר, כנה לסתר בישה, די סתר אחרא. יהיו פלישתים את המנילים לסתר אחרא, מה? היא צריך תתורה. יכתיב וכתבו מלחמה ועשיכם, והריותם, לטבח חלי ותוקפי, ובגין כה, על פלש יצורי. כן, ואח יתחזה לו. כל זה התגום הוא, למד דוד המלך על הפלשת תתויה, לפסוק הזה בתהילים. למרחוק הסתכל דוד ואמר, כנען הוא צד רע של הצד האחר ההוא. ופלישתים הם משם, לצד אחר. מה צריך? הוא עשה לגמור אותם. תתויה, תכתיב, וכי תבוא מלחמה ועשיכם, והריאותם. כלומר, את רואיה והריאותם בעצם התייחס לאותו עניין, שעל פלשת צריך לתרועע, ומה זה? זה מה ש... וריאותם בחצוצרות, המילה וריאותם. לשבור כוחו ותוקפו, ומשום כך, עלי פלשת תרועע, כך ראוי להם. זה זוהר חלק ג' דף קצר, קפצת אחת, עמוד ג'. הם פילי פלאים, הפסוק הזה כתבו מלך בעצמכם, שלפי הספרי, כפי שראינו, ומלטור אומר שתבוא מלחמה גמטריה, מלחמת גוג. וממש בפירוש אומר לנו לגבי עתיד, הסתכל למרחוק, אומר הרחוק זה בזמננו, ואז אמר כדי לשבור אותו צריך תורה, ותורה, הרמב"ם אומר, זה מקור להתפלל לעשות בתשובה מצעת מלחמה, כי לא יומן, נכון מפה רואים בפירוש שבאמת מלחמת גוג הוא קשורה לפלישתים שהם מעוררים את כל הסנה, לא כל העולם, האום, כולם, כל אירופה, כל אלה, כמובן, נמשכים עם הפלישתים, הם שבאמת מביאים את השנאה הזאת של כל 70 מות העולם. יכול להיות נראה משהו מעניין בטבלה. אם כן, מה הטבלה שאנחנו עכשיו ראינו? בשר לך ומסעוך אז לא אמן, בעצם נתחיל קודם מזה. חיפשנו את הפגישה הכי טובה לפי הזוהר של הפלישתים, וגוג, דרך אגב, שני מינימלים בתורה, בספר דברים, הכל מופיע שכנגד האלף שלנו לפי הגון בבילנה, ולא יומן, הפלישתי מינימלי בספר דברים, וגוג מינימלי. עכשיו, מאלה שהפלישתים, הפלסטינאים, משפיעים עליהם כמובן, אדום, כן, בחוץ אירופה, כן, אדום, והחמאס, כמובן, האדום והאום, רואים מה שבאום את השנאה של 70 אומות העולם, כן, לישראל. לא יומן, מופיע פה גם אשף עם הפתח ביחד, פתח ביחד והמלך. כולם מביאים ממש ככה ביחד עם הפגישה הכי טובה של הפלישתים
וגוג, שמענו גם הפגישה הכי טובה עם הדברים האלה, עם כל מה שרואים פה את עמלק, שזה יסוד השונאים לישראל, העמלק, שעושים ללא קדמה שיש הכלב, זה כמובן הטרור של אותם אשפים ופתחים, חמאסים, כלומר אבי כמובן שזה, ככה שהמעניין ביותר, חוץ מזה של פגישות הכי טובות ומינימלי, זה בדיוק המקום הנכון, אנחנו נמצאים בדיוק מצב כזה, מצא לך ומצאוך כל הדברים האלה, ואחרית הימים, שאנחנו שם, ושבת על השם אלכך, ושמעת בקולו, כי כרחום, לא יאומן, ממש בדיוק המצב שלנו היום, צרות, חסר צרות, רואים מה שעושים שם, חמאס פתח בעזה, כמה שסובלים מהם, כלומר חצי על ישראל כבר שרופה, ויש, ואוזלת יד כנראה, למה צריכים למנוע את זה, יש כנראה דברים, כל מה שמאוד מעניין, שרואים פה את התופעה הזאת, יחד יש מצות פלישתים, וכמובן עמלק וגוג שורים ביחד, יש לנו גם טבלה מאוד מעניינת, של מגוג ומגוג עם הרב, ויתבשן, וגם פה הפסוק, בדיוק שקשור למלחמת גוג, כי תבוא מלחמה לארצכם, על עשר עשרותכם, והראיתם בחצצרות, ונושרתם מביכם, ולא יאומן. מתתיהו אמרנו, מתתיהו חשמונאי, שהמלחמה של חנוכה רוחנית וגשמית, היא חינוך, כך אומרים בני שכר, לגאולה השנייה, כך פשוט לא יאומן, בדיוק מופיע המקום הנכון, כי תבוא מלחמה, כפי שאומר הזר, שהספרים, מלחמת גוג, יחד לזה יש גם מלחמה שהיא רוחנית, הערב רב, כמובן של השמאלנים, נלחמים לגזר. ופה משהו מעניין שמצא את זה, מה ששלחו לנו פה, שזה גוג ומגוג, והתקווה שהשם יחלה אותם, כן? החלה, הרב, אצל שונאי ישראל, ולא יאומן, הרם שזה סוריה מופיע פה, אדום כמו שראינו, איראן, ופרס, כפי שמופיע בדניאל, משך ואוס, משך הוא שזה רוסיה, מוסקווה, ככה, יש דברים, רומי, כל זה מאוד מעניין, והכל משתלב עם מה שמצאנו פה. בכל זאת, מאוד היינו ממליצים, גוג ועמלק פעם אחת פורש, שזה אותו דבר, בכל זאת מה שהיינו ממליצים מאוד, לקרוא את הספר שלנו, על פלישים, סוף פלישים, ממש, כל הספר בנוי על מקורות הזוהר, ביר משה, רוג'ר עובר, ממש רואים שהעבר והעתיד ממש אותו דבר, שכל ההיסטוריה הפלסטינאים של היום, הקליפה, כפי שכתוב בספרים של פלישתים, הם שנמשכים למקומות האלה, לעזה והמקומות האלה, והם אלה שמזמן עברו אבינו, סתמו את הבארות, עשו הכל, מה שהיו שרפו שדות, ידעו הרבה שופטים, כתוב ויעשו ישראל הרע בעיני השם, ומיד בעלות פלישתים וישרפו את שדותיהם. כי לא יאומן, טבלה חשובה ביותר, משמעותית ביותר, לימים אלה.